חינוך מיוחד עם תעודת הוראה? מעניין. יש לכם שאלות על החינוך המיוחד? מצוין. הגעתם למקום הנכון. סליחה, למה ללמוד דווקא בתוכנית לחינוך מיוחד? בתואר ראשון, בחינוך מיוחד, ניתן לשלב לימודים אקדמיים ברמה גבוהה, יחד עם תעודת הוראה בחינוך מיוחד. אנשי הסגל שלנו הם בעלי שם בחינוך מיוחד, גם באקדמיה וגם בשדה החינוכי. ואצלנו לימודי התואר הראשון ותעודת ההוראה אפשריים בשלוש שנים בלבד. המתאימים יכולים לשלב תואר ראשון, תעודת הוראה ותואר שני בארבע שנים. מסקרן, באילו תחומים ניתן להתמחות? וואו, אצלנו אפשר להתנסות עם מגוון רחב של אוכלוסיות של ילדים עם צרכים מיוחדים. ילדים שיש להם הפרעות למידה, הפרעות קשב, הפרעות התנהגות, ילדים עם הפרעות רגשיות, ילדים כבדי שמיעה או ראייה, ילדים עם מוגבלות שכלית או ילדים עם נכויות פיזיות. ההתנסות מתקיימת עם תלמידים המשולבים בבתי הספר הרגילים, בכיתות רגילות או בכיתות קטנות, וכן בבתי ספר מיוחדים. במהלך ההכשרה תשובצו בארבע מסגרות שונות. סליחה, חינוך מיוחד נחשב דו-חוגי, נכון? נכון. אז עם מה ניתן לשלב את הלימודים? את הלימודים אפשר לשלב בתואר ראשון בחינוך מיוחד עם מגוון של חוגים נוספים. המוכרים כדיסציפלינות הוראה במערכת החינוך, כגון לימודים בחוג לפסיכולוגיה, בחוג לקרימינולוגיה, בחוג לאומנות, בתחום התקשורת. ובנוסף, אפשר לשלב את לימודי החינוך המיוחד עם לימודים במחלקות נוספות, כמו המחלקה להיסטוריה, המחלקה לתנ"ך או המחלקה לתולדות ישראל, ועוד ועוד. ואם כבר שילבתי ועשיתי ולמדתי, מהן אפשרויות התעסוקה שפתוחות בפניי? שאלה מצוינת. בתום שלוש שנות לימודים, הבוגרים יוצאים לסטאז' בשכר, ואפשרויות התעסוקה הן מגוונות. ניתן לעבוד כמורה משלבת בבית ספר רגיל, מחנכת או מורה מקצועית בכיתה קטנה לחינוך מיוחד בבית ספר רגיל, או מחנכת או מורה מקצועית בבית ספר מיוחד. ועוד משהו, הבוגרים והבוגרות שלנו ממלאים תפקידי מפתח במערכת החינוך. כמו כן, הלימודים אצלנו פותחים את הדלת לימודי המשך במגוון מקצועות האבחון והטיפול. מחכים לכם ולכן שתצטרפו. ובהצלחה בלימודים! נותר רק לבחור. מידע נוסף באתר וגם בטלפון. להתראות!